שלום אמא, זאת הזדמנות בשבילי לראיין את אמא שבאה לבקר אותי בקיבוץ. אז בואי אמא תספרי לי קצת ככה על הילדות שלך, איפה נולדת, איפה גדלת. נולדתי בעיראק, למשפחה מאוד ציונית. הוריי עלו לארץ מטעמים ציוניים, ממש כך. השאירו בעיראק עבודה מאוד מכובדת בחצר המלך, בית מאוד גדול ומפואר, והגענו לארץ בתחילת שנות ה-50, כשישראל עוד הייתה מדינה קטנה ועבדו, סללו בכבישים. ואיפה גרתם בארץ? אפשר להגיד הייתי הישראלי הנודד. גרתי בהמון מקומות, בהתאם למקום העבודה של אבא שלי, שהיה וטרינר. גרתי קצת בעפולה, אחרי זה בירושלים, אחרי זה ברמת גן, שוב בירושלים כשהייתי סטודנטית. אחרי שניסיתי גרתי בראשון, ועכשיו אני גרה בקריית אונו. ובואי תספרי לי איך תרבות ישראל באה לידי ביטוי אצלכם בבית שגדלת בו. תרבות ישראל, אפשר לומר שבבית היו שתי מסורות, גם מסורת יהודית וגם מסורת ציונית ישראלית. המסורת יהודית באה לידי ביטוי בזה שכל שבת בערב עשינו קבלת שבת. בערב שבת. בערב שבת. עשינו קבלת שבת, אבא עשה קידוש, ברכות, שרנו שירי שבת, כמובן הדלקנו נרות, מסורת מאוד מאוד יהודית כזאת. הייתם דתיים? לא היינו דתיים, אבל שמרנו על חלק מהחגים הדתיים, לא על פי כל המצוות, לקחנו רק חלק שהטוב והתאים לנו. ביום הכיפורים צמנו מגיל בת מצווה, בר מצווה, הלכנו לבית הכנסת בערב יום הכיפורים, מוצאי יום הכיפורים. בראש השנה ערכנו סדר ראש השנה עם ברכות ושוב תמיד קידוש על היין. בליל הסדר כמובן ערכנו סדר כהלכתו, ושילבנו גם ישראליות, זאת אומרת גם שירים שהיו בהגדה, אבל גם תמיד הוספנו שירי אביב וכל מיני כאלה, שזה חלק שקשור למסורת הישראלית. אז תספרי לי באמת ככה עוד על תרבות ישראל, במובן הישראלי, איך זה בא לידי ביטוי. דבר ראשון, כשעלינו לארץ, היו לנו שמות, לי ולאחים שלי, שמות ערביים וגם אנגליים, כי באותה תקופה האנגלים שלטו בעיראק. לי למשל קראו אמילי באנגלית, אמל בערבית. אמל בערבית זה תקווה. שמי שונה לתקווה, והשם שלי הוא באמת תקווה, הכינוי הוא תיקי. שם המשפחה שלנו היה רביע, רביע זה אביב, שם המשפחה שלנו שונה לאביבי, ובאמת קראו לי תקווה אביבי. לא רק זה, גם כשהגענו לארץ, מיד התחלנו לדבר עברית. השפה בבית, השגורה בבית, הייתה עברית, לא ערבית. ההורים שלי ידעו את זה קצת מזה שהם למדו בבתי ספר יהודיים בחו"ל. וחוץ מזה, אבי התחיל לעבוד במשקים בעמק יזרעאל כווטרינר, והוא נאלץ לדבר עברית, הוא גם רצה, אבל הוא גם היה צריך, ומהר מאוד השפה בבית הייתה רק עברית. בואי תספרי עכשיו על הבית שאני גדלתי בו. איך תרבות ישראל באה לידי ביטוי בבית הזה? בבית הזה היה דגש יותר על תרבות, על מסורת ישראלית, פחות על מסורת יהודית. אבא שלך גדל בבית דתי מאוד, אבא שלו הניח תפילין עד יום מותו, והוא תמיד, הוא הלך לבית הכנסת עם אבא שלו בכל חגים, בשבתות, הוא היה צריך לקרוא את התפילות, הוא מאוד לא הבין מה כתוב, בחלק גדול מהדברים הוא לא הבין מה כתוב וזה קומם אותו, והוא פשוט לא הבין למה צריך את זה. אבל כשהוא היה גר בבית עם הוריו, מתוך כבוד להוריו, הוא קיים את החלק הזה של המסורת היהודית, אבל ברגע שהוא ניסה, והוא לא היה חייב, הוא פשוט הפסיק עם דברים שקשורים למסורת היהודית. מה שכן, מאוד הדגיש את הקטע של הישראליות. רגע, לפני זה, מה בכל זאת אז היה בבית שלנו מבחינת השמירה על המסורת היהודית? החגים, אנחנו שמרנו על החגים הדתיים, גם הלא דתיים וגם על הדתיים.
ראש השנה, היה לנו שוב ברכות וכבוד לחג הזה, וגם יום הכיפורים צמנו עד שלב מסוים, במלחמת יום הכיפורים הפסקנו לצום. הלכנו לבית הכנסת, יש הילדים בעצמם, הילדים שלנו, זאת אומרת את והאחים שלך, תכירו את זה ותדעו שזה קיים, המסורת הזאת. אבל את אומרת שהדגש היה יותר על ישראליות. יותר על ישראליות. גם את ליל הסדר, כמובן ערכנו סדר, אבל המון דגש מאוד חזק על דברים ישראליים. מה למשל? למשל המון שירי אביב בליל הסדר, למשל. ט"ו בשבט, חג הנטיעות, תמיד דאגנו שבאמת נצא בחג הזה נצא לטעת עצים, ובכלל יום העצמאות כמובן, כל החגים הישראלים חגגנו אותם בשמחה ובאהבה ובהמון טיולים והמון שירים ישראליים, וזהו, וזה היה באמת מאוד טוב. תרבות שעשתה לנו נורא כיף. אם היום היית יכולה ככה לשנות משהו, אז מה היית עושה אחרת? הייתי משאירה כמובן את התרבות הישראלית כמו שהיא, אבל הייתי מוסיפה קצת בכל זאת מהמסורת היהודית. למה? למה בעצם? בעיקר, נגיד, כל שבת, קבלת שבת עם קידוש, בחגים הדתיים ככה להקפיד יותר. למה? כי כשאתה מקיים את המסורת היהודית, אתה מרגיש שייך לעם היהודי. זה נותן הרגשה של שייכות. כשאתה מקיים את המסורת הישראלית, אז אתה שייך באמת למדינת ישראל, לאזרחי מדינת ישראל. המסורת יהודית נותנת לך גם הרגשה שאתה שייך לעם היהודי. וזה חשוב. אוקיי. יופי. תודה רבה, מוש.